שלום לכולם, היום אנחנו לומדים לעשות שרשרת מיגול מילום. עכשיו השלב הראשון זה לעשות ככה, לשים את זה על אצבע אחת, לסובב ולשים על האצבע השנייה. שלב שני, לשים את השרשר, את הגומילום פה, למשוך את זה ואז לשים. למשוך ולהרשים. ככה אתם ממשיכים וממשיכים עד שיוצא לכם שרשרת גומילום. אני אראה לכם זריז יותר. אוקיי, נמשיך אחרי זה. תסתכלו בינתיים מה אני עשיתי, ובהמשך שזה ממש מתכווץ לכם, אתם צריכים למשוך את זה קצת ולהמשיך. טוב, והשלב הבא הוא לבחור את הזווית היד שלכם ופשוט לקחת משהו כזה. נחזור אליכם עוד מעט שאני אביא את זה. טוב, אז אני לא מוצאת את זה ששוגרים איתו, אבל אם אתם רוצים לעשות לכם כזה, אז תפעלו לפי השלבים שלי ואתם תסגרו ככה לאצבע אחת ותקחו אותו את זה ותסתכלו לקחת את העיגול ולשים פשוט שחשור. זה יהיה קצת קשה, אבל תסתדרו. ואחרי זה, אתם רואים פה את האחרון, אז גם לשים בו, ועד לשים כזה על היד. אני אראה את זה וככה מכינים. ואתם יכולים גם לעשות שרשרת, לא רק צמיד. אתם יכולים לעשות מה שבא לכם. אתם יכולים כמובן לעשות את זה לפי הצבעים שבא לכם, לא לפי הצבעים שאני בחרתי. מה? לא יהיה לי